פרק ראשון, פודקאסט חדש בישראל, וידאו פודקאסט, ואני שמח היום לדבר על פיקוח בנייה, הולך להיות פרק סופר מעניין, על תהליך בנייה, פיקוח בנייה, איך בוחרים, למה צריך מפקח, למה חשוב לעשות בקרה על תהליכי הבנייה שלכם. אנחנו נארח פה אורח מאוד מאוד חשוב, הוא גם חבר, גם מפקח, תותח, ואנחנו נדבר איתו, נעשה שיחה, תרשמו בתגובות שלנו בפודקאסט, מה דעתכם, אם יש לכם שאלות, אנחנו פה איתכם. מי שלא מכיר אותי, שמי תומר חן ריחן, המטר בונים בית, קהילת הבונים הגדולה בישראל. אם אתם בונים או משפצים, כדאי מאוד שתכירו את הקהילה, תתחברו גם לקבוצת הוואטסאפ מדן ועד אלעד, גם לערוץ היוטיוב, גם לערוץ הפודקאסט, וכמובן, כנסו לאתר האינטרנט בונים בית, יש שם את הספקים והקבלנים הכי טובים בשוק, כל אחד נבדק, ואנחנו כאן עבורכם, ואתם הולכים להצליח בתהליך הבנייה והפרויקט. הופה, זיו, ריבס, בפינה הימנית העליונה. אז זיו, מה שלומך? תודה לאל, כל טוב. אתה מפקח בנייה, ואנחנו הולכים היום לדבר על פיקוח בנייה ותהליך בנייה. אז ספר לנו עליך קצת זיו, נכיר לפני שנדבר על תהליך הבנייה וטיפים ועניינים ובלגן. זיו טרבס, אני בתחום משהו כמו 15 שנה, למרות שלפני כן הייתי בכיוון התכנוני, היה לי משרד תכנון, אדריכלי, במשך קרוב ל-9 שנים, אחרי זה החלטתי לעבור לביצוע, ואני בביצוע מזה 7 שנים, סך הכל, בסך הכל הכללי, בתחום כמעט 15-17 שנה, אני שותף עם ניר פרץ, שאתם רואים אותו גם בסרטונים, שהוא גם מהנדס בניין, זהו, עוסקים בתחום, נהנים. לגמרי, אתה עושה גם יזמיות וגם פיקוחים, אכלת את העולם הזה מימין ושמאל, איך אתה רואה את ההתפתחות מלפני 17 שנה כשהתחלת? אתה הנדסאי בניין, קונסטרוקטור. בניין, כן. איך אתה רואה את ההתפתחות 17 שנים אחורה, מבחינת תהליך הבנייה, פעם לא היה כל כך שכיח לקחת מפקחים, לפני 17 שנה, היום זה כבר זה, אבל איך אתה רואה את ההתפתחות הזאת של תהליך הבנייה, של שוק הבנייה, ככה לבונים שעכשיו מקשיבים לנו ורוצים לבנות ו... טוב, מבחינת ההתפתחות, עצם העובדה שאנחנו מנהלים את השיחה הזאת, שקשורה לכל הנושא של בונים, זה משהו שלא היה קיים אף פעם. לא היו יכולים לקבל את הידע הזה משום מקום. זה באמת יאמר לזכותך, לא שאני בא פה עכשיו לעשות לך זה, אבל זה, הידע הזה הוא לא יסולא בפז. אנשים שבנו לפני כן לא ידעו לאן לפנות. את מי הם ישאלו? כשיש שאלות ואין את ההמון שעוזר אחד לשני, היום ממש יש קהילות. הידע הוא עצום. האינטרנט תרם לזה גם רבות. הבונים היום הם באים ונכנסים לתוך תמונה, כשיש להם מגוון של מידעים מכל כיוון שהם רוצים. יכולים לבדוק כל דבר, לדעת כל דבר. מהבחינה הזאת חבל על הזמן. רק מה, זה לא באמת זה שיודעים, זה לא באמת שאתה, גם כשאתה יודע איזשהו חומר בצורה תיאורטית, זה לא באמת תורם לך בשטח. אתה יכול לדעת בצורה כללית, אתה יודע על מה אתה צריך לבדוק, אבל את הבדיקה הסופית, את מה שבאמת צריך לעשות את הבדיקות בשטח, זה לחלוטין, זה השאיר את הנושא של פיקוח בנייה או קבלן איכותי באותה נקודה. זה לא השתנה, רק האנשים יודעים היום יותר מה לבדוק ומה לדרוש, וזה חשוב, חשוב, חשוב. לכן אני רואה בצורה ממש יוצאת דופן איך אנשים מבינים לפחות לאן הם, מה הם אמורים לבדוק. לא נכנסים בעיניים עצומות לתהליך, הם מבינים שיש להם ליוויים גם שלכם עם תקציבים ודברים שהם... אף אחד לא עשה את זה לפניכם. והולכים, כשבונים, כשמישהו קונה קרקע ובונה עליו, זה כאילו לקח מפעל, הוא הולך לבנות מפעל. כי מבחינתו, הוא נכנס לכובע של יזם. יזם בלי רקע של יזמות לפניכם, ואת כל הרקע הזה, ואת כל מה שהוא הולך לעשות, מישהו צריך לנהלו, והוא צריך להיכנס פתאום לריבוי של בעלי תפקידים, ורכישות, וזה נכנסים פשוט להרפתקה. כשיש את כל התהליך הזה שרואים, הם לפחות מבינים, כמו מה שנעשה אצלך, מה המסלול אומר, מה שלב אחרי שלב, למה לצפות, זה משנה לחלוטין את התמונה, אנשים נכנסים ורגועים הרבה יותר, כי הם מבינים מההליך, לעומת מה שקרה שוב, אם אנחנו מדברים לפני 15 שנה, לא היה את כל זה.
מי היה יושב וכותב לו ואומר לו מה, מה, מה יקרה ומה עתיד לקרות ואיך לראות את הדברים. לגמרי, נכנסים לתוך אי ודאות כזאת שלמה ו... ולא יודעים בדיוק מה לעשות. נכון. למה אני צריך, אם אני עכשיו מקשיב לך ואני קניתי שטח ואני מתחיל לבנות, קודם כל מה הטיפים שלך לאותו בונה מתחיל לבחינתך כמפקח, ושתיים, מה זה מפקח? למה צריך את הפונקציה הזאת בכלל? תראה, כמו שאמרתי מקודם, זה בדיוק כמו שבן אדם פותח מפעל, ואז הוא אומר לעצמו, רגע, אני פותח מפעל, אין לי רקע וידע באותו תחום שאני הולך לעשות, ואני לא אקח מנהל מפעל, אני אתן לדברים לקרות לבד. הרי אף אחד לא היה מדמה לעצמו אפילו בצחוק שהוא יכול לעשות דבר כזה, במיוחד שאין לו את הרקע בתחום. כל שכן, כשאתה הולך לבנות את הבית שלך, ויש כל כך הרבה אלמנטים וכל כך הרבה בעלי תפקידים, אם אתה לא תיתן למישהו שיודע לעשות את זה, לנהל את זה, אתה בסופו של דבר, כשציים את הבנייה, אתה לא תרצה לשמוע יותר על הבנייה. אתה תעבור מיליון ואחד סנריואים שיכולים לקרות לך עם בעלי התפקידים, כל אחד עם קבלן ומסוגים שונים. עם הנושא הכספי בכלל, כל פעם שקבלן רוצה את השלומים וכאלה, כשיש לך מפקח בנייה אגב באמצע, הוא מהווה לך את החוצץ בכל המפגש הזה בין דרישות כספיות. זה כמו שיש מתווך באמצע, שיודע לתווך בין הדברים הזה, אז הכעס של הקבלן, כשהוא מפנה, הוא יכול להפנות אליי כמפקח, אבל הוא, אני משאיר את הבעל הקרקע מחוץ לתמונה. הוא לא מפנה את זה אליו, יש תמיד את החוצץ, יש את הרוגע, זה משהו שונה לחלוטין. יש מישהו שיודע להוביל אותך לאורך כל התהליך הזה. אני אפילו בצחוק לא יכול להבין איך אנשים שאין להם רקע מחליטים לבנות את הבית לבד, עם כל זה שהם רואים וקוראים והכל. בעיניי זה לא הגיוני. זה קשה, אז כשלוקחים מפקח, קודם כל איך אני בוחר את המפקח, ומה התפקיד שלך, מה אתה עושה? אתה באזור ראשון לציון, אתה מפקח גם על בתים שהם גם רגילים וגם מאוד מאוד גדולים ומורכבים. מה לקוח מקבל מהמפקחים בארץ? ואיך אני בוחר מפקח? כי גם פה זה שוק שהוא לא, הוא לא מוגדר. כאילו היום אשתי שהיא לא עוסקת בפיקוח, יכולה מחר בבוקר ולהגיד, אני רוצה להיות מפקחת בנייה, והיא פותחת אתר אינטרנט, והיא יכולה להיות מפקחת בנייה. היא יכולה להחליט שהיא גם אינסטלטורית, כן, או כן. חשמלאית, כן. אבל אם אין לה תעודת הכשרה כלשהי, אז אתה לבד צריך להבין. כן, אבל נגיד בניגוד למהנדס שמצריך תעודה באדריכל, שיש בצורה מסודרת, מפקח, אין תעודה, אין משהו שאתה לומד בבית ספר ואתה מקבל כך, הנה אתה מפקח בנייה. כן, אבל עדיין מי שהנדסאי בניין או מהנדס בניין, הוא למד הכשרה מסוימת ובמשך אלפי שעות של לימודים, מן הסתם אתה לא יכול להשוות אותו למישהו שלא למד ולא קיבל את כל ההכשרה. יש כאלה שיפוצניקים שעבדו בתחום ואז הם החליטו שהם יהיו מפקחים, אבל עדיין מבחינת ההכשרה פיזית שהוא קיבל, ואותה הכשרה שהיא מגיעה עם תעודות, ואחרי זה הוא יוצא גם לשטח, אותו הנדסאי או מהנדס, ויש לו גם את המעבר לשעות לימוד שלו, יש לו גם את מה שהוא בפועל למד בשטח תוך כדי החיים, נכון? אז לטעמים צריך מישהו שיהיה לו תעודה, מישהו שהוא יכול לבוא ולבדוק, שזה המינימום, כמו שאתה אומר, מאיפה אני יודע מה הוא יודע? איך אני יודע שהוא פותח תוכנית קונסטרוקציה, והוא מבין איזה ברזלים אמורים להיות? אם הוא לא למד את זה, רוב הסיכויים שהוא לא ידע לעשות את זה. אז הוא מסתכל בצורה כללית, מאיפה אני יודע שהוא יודע אפילו לקרוא תוכניות אדריכליות בצורה איזה ראויה? מאיפה אני יודע את כל זה? זה שהוא היה שיפוצניק והוא החליט להיות מפקח, מי הכשיר אותו אחרי זה לקרוא תוכניות, לקרוא תוכניות קונסטרוקציה? אז שוב, בעיניי זה המינימום. אז איך באמת אני בוחר? אני עכשיו קרא בונה פרטי בצפון, דרום, מרכז, זה לא משנה. איך אני בוחר את המפקח? אני הייתי מתחיל מזה שיהיה לו הכשרה של מינימלית, הנדסאי או מהנדס בניין. אחרי שיש לו את ההכשרה המינימלית, הייתי רוצה לקבל גם המלצות של אנשים שהוא בנה להם את הבית, ומה הם חוו איתו, ומה התוצאות שהתקבלו, ואם כל מה שהוא מספר זה באמת כמו שהוא בפועל, ולא בסיפורים. זה חשוב מאוד, המלצות של אנשים אחרים שחוו את התהליך עם אותו מפקח. חשוב מאוד העניין של כימיה עם אותו מפקח. לראות מול מי נפגשים, לראות שבאמת סומכים עליו,
שנראה לכם לחלוטין שזה מישהו שאתם הולך ללוות אתכם במשך שנה, שנה וחצי, וזה הדבר הכי מאמין שאתם הולכים לעשות, לבנות את הבית שלכם. אז אתם בטח לא רוצים באנרגיות לא טובות לבנות את הבית שלכם, ובטח אתם לא רוצים במריבות ולהגיע לקצה גם כשאתם עם הלשון בחוץ. בחירה נכונה של בעל מקצוע שאתם מתחברים אליו, אז זה כמו שאמרתי מקודם, גם ההתחברות אליו מעבר להמלצות שתקבלו. ואחרי שקיבלתם גם את ההמלצות, אתם צריכים להבין מה הוא אמור לתת לכם, מה הציפיות שלכם כשאתם יושבים איתו. קודם כל תיישרו קו, שתראו שאתם רואים עין בעין, להגיד לו מה הציפיות שלכם אותו. אחד מבקש שמינימום התעסקות, השני אומר אני רוצה כל פיפ שאתה עושה, אני רוצה לדעת ממנו. יש, אתה יודע, כל... מה שנקרא תיאום ציפיות. תיאום ציפיות, אבל זה שונה לחלוטין. יש הרבה אנשים שמבחינתם, לקחתי אותך, לא רוצה לשמוע כלום, תביא אותי לקצה. יש אחרים שמאוד מעניין אותם להיכנס לרזולוציות של כל פרט ופרט, איפה, ובוא תגיד לי, ובוא תסביר לי, ותראה מה זה. אז צריך לעשות את אותם ציפיות עם אותו מפקח, בהגדרה של זה. אחרי זה, אתם צריכים להבין מה המפקח הוא אמור גם לעשות. זאת אומרת, מבחינתי, כשמכניסים מפקח, הוא הכי טוב להכניס אותו טיפה לפני שמקבלים את ההיתר. כי יש הרבה הכנות שצריכות להיעשות. מכרז. קודם כל, למכרז. המכרז. אז אתה בעצם לוקח את התוכניות, ואני לפני היתר, מה אתה עושה? אתה איתי, אתה המפקח שלי, אתה מכין אותי כאילו למכרז? ברור. קודם כל, אנחנו צריכים להבין כמה שנעשה את זה למפרע, כי הרבה אנשים מגיעים אלינו בשלב שהם מתחילים לחפש קבלנים, מבינים שהם עובדי עצות, ואז הם מחפשים מפקח. למה שהם יעשו את זה? אם הם הולכים לסחור מפקח, אז מראש כדאי להם להגדיר את זה שאת העבודה הזאת הם הולכים לתת למישהו אחר לעשות. עכשיו, זה לא אומר שבשלב של המכרזים אתם לא מעורבים מבחינת הסכומים שמתקבלים. אתם צריכים להיות מעורבים, לשאול שאלות, לדעת בכל המוזר. לגמרי. קודם כל לעשות תקציב בשלב סקיצות מראש, לבוא מוכנים שאתם יודעים מה נקודת ייחוס. נכון זיו, חייבים להגיע עם תקציב מוכן מראש, אי אפשר לצאת לפרויקט בלי תקציב. אין ספק. אבל, אוקיי, מגיעים אליך, ואז אתה לוקח את התוכניות, ומה, מכין מכרז? אז אתה אמרת נקודה באמת חשובה, של להכין את התקציב, כפי שאמרת, זה הדבר הכי נכון להתחיל איתו, עוד בטר, זאת אומרת, זה באותו שלב, עוד לפני שקיבלתם היתר, יושבים על תוכניות שהולכות עתידות להתקבל, כי אתם כבר יודעים שאחרי שתעברו את הוועדה, אתם תצטרכו לשלם את האגרות והשבחה, ואתם תהיו עם היתר. בשלב הזה כבר צריך לפעול, אם חשוב לכם הזמן, ולרוב רוב האנשים חשוב להם הזמן, כי יש להם את המימונים, יש להם את הדירות שהם רוצים לעזוב וכן הלאה וכן הלאה. אז כבר לפני שמקבלים את היתר כדאי לעשות את הנושא של תקציב כדי להיערך ולהבין איפה עומדים. במקביל לקחת מפקח וכבר לבחור את הקבלנים. איזה קבלן אמור להיות לי, חשמלאי ואיש איתום ואינסטלציה. אחרי שעשינו את כל זה גם צריך להוציא להם חוזים. ויש פינג פונג בין זה, הקבלן אומר לא מתאים לי הסעיף הזה, הלקוח אומר לא, אני רוצה, זה לוקח זמן. הזמן הזה חבל לאבד אותו כשיש כבר את היתר. עדיף להתחיל לפני קבלת היתר, משהו כמו חודשיים לפני. אני אומר, אני רוצה להתעכב על הדבר הזה של המכרז קבלנים, כי פה העבודה שלך היא מאוד מאוד חשובה, של המפקח, לא שלך ספציפית, אבל של המפקח, בעצם בהכנה של המכרז הזה, זאת אומרת, אמרת לי שאתה עושה פינג פונג בין הקבלנים, מה זה הפינג פונג הזה? כאילו זה המפרט? יש כמה דברים. אחד, זה אותו פינג פונג, אם בחרנו כבר, נניח שאנחנו עכשיו רוצים... נגיד קבלן שלד, לקחנו ארבעה קבלני שלד למכרז הזה. בדיוק, מקבלים את אותם ארבעה קבלני שלד, מבינים, אני עושה התאמה בין כל אחד מהקבלני שלד מקבל את ההצעה, זאת אומרת, אני מבקש ממנו הצעת מחיר, אחרי ששלחתי לו תוכניות, הם תמיד שולחים לנו בחזרה את ההצעת מחיר שלהם. בהצעת מחיר שלהם חלק מפרטים שהם הוסיפו סתם דוגמה את קלינוסאות הדיפון, חלק לא מפרטים את זה, אחרים לא מתייחסים לפיתוח, חלק כן. זה כל מיני קומבינציות שכל אחד עובד בשיטה אחרת איזה, ואני צריך לקבל את כל החומר ולהבין לאיזה רזולוציות אני נכנס, ואיך אני יודע לברור ולהבין מה כל אחד מהם יחסיר. שלום, לא בא להגיד בכוונה, לא בכוונה, אני צריך פשוט להשוות את זה בצורה מותאמת, אוקיי? אחרי שעשיתי את זה ואני לוקח ואני נותן בחזרה לאותו קבלן, לכל אחד מהקבלנים ריג'קטים,
לאחד אני אומר לו, תוסיף לי את הנושא של פסולת, לא ציינת לי. השני, לא שמת לי את הכנסות דיפון. השלישי, לא התייחס. מיליון ואחד דברים יש להם. אני נותן להם לעשות את ההתאמות, הם מחזירים לי אחרי זה, אחרי שהם עשו את ההתאמות, מספרים אחרים, לרוב גם יותר גבוהים, ואז אני יודע איפה אני עומד. משווה בין הצעות, מקבל לאיזה הצעה ביחד עם הלקוחות. אני יושב ומסתכל, ואנחנו בוחרים יחד, אחרי שבחר, אנחנו יודעים מי מכל אחד מהקבלנים, אנחנו קיבלנו המלצות עליו, ולא סתם כאלה שהם זה, כי לא. יש לי סיפורי אימה עם קבלנים. גם לי. יש לקוחות שאומרים, אם אני לוקח מפקח, מה שאני אעשה, אני אביא את הפועלים הכי הכי זולים, והוא יפקח עליהם, והעבודה תהיה מצוינת. זה כמו להגיד, תשמע, אם אתה מאמן מעולה, אני אביא לך את השחקנים ליגה ד' ואתה תצליח עם זה. אני אביא לך שחקנים הכי מאפנים, אבל אתה מאמן טוב, אז אתה תצליח להביא את התוצאה. גדול. בעיניי זה לא הגיוני, ואני שומע את זה הרבה מלקוחות, וזה פשוט מצחיק אותי. אתם רוצים שאנחנו רוצים להיות נבחרת הכי טובה שיש? תעזרו לי לבחור את הבעלי מקצוע הכי טובים, להגיע לתוצאה שאתם רוצים. ולא להגיד, לקחתי מפקח, אני אביא לך מאפנים ותפקח עליהם ותקבל תוצאה טובה. זה לא יקרה, אין מצב. אני לא יכול שתביא לי שחקנים ליגה ד' ותגיד לי, תהיה לי בליגה לאומית. זה לא, אי אפשר. אני אגיד לך, אבל מה הבעיה, למה זה קורה? כי אני גם נתקל בזה, ואנחנו שנינו בשוק הזה. אנשים, אחד, לא מגיעים מוכנים מתקציב, אוקיי? זה טעות אחת, ולא הגיעו מוכנים. ואז מתחילים לקבל את ההצעות מחיר, ואומרים, אוי, שנייה, זה מעבר ליכולת שלי. אוקיי, ואז מתחילים בזול, זול, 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 ופה מתחילה הבעיה. כי גם אתה בתור מפקח, לא רוצה את השחקנים עם סטוק ד', כי אחרי זה מי שלם את המחיר, גם הבונה, וגם אתה, כי אתה לא תוכל לפקח עליהם. מה אתה עושה במצב כזה? מה אתה אומר לבונה? תראה, אחרי שאנחנו, זה שוב, אחרי שיש לנו כבר כל כך הרבה ניסיון, אני מראש יודע כבר, אני מזהה את ה... גם עם קבלנים, אתה כבר רואה לפי ההתנהלות של קבלן, איכשהו שולח לי את המכרז, איכשהו מנסה לעשות לי כל מיני קומבינציות, אני מזהה את זה כבר ברגעים הראשונים, כי מה שהלקוח לא יודע, אני יודע לצפות את העתיד, אני יודע על איזה נקודות הוא יודע להסתכל, והוא מחכה לי עם ריג'קטים. וכשאני יודע את זה, ואני מבין שגם אותו קבלן, לא משנה איזה קבלן, חשמל, אינסטלציה, שלד, אני והוא יודעים באיזה נקודות אפשר לתפוס אותנו על חם, וכשאני רואה שהוא כבר מנסה בשלבים הראשונים, זה כבר אומר דרשני, אני שם כוכבית אדומה. אוקיי? לכן יש המון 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 פרמטרים שצריכים לבדוק אותם, אבל אם מביאים לי קבלן שהוא מאפן, ומתעקשים שזה הקבלן הכי זול שהם מצאו, והם שמעו על מישהו ששמע ממישהו שהוא קבלן טוב, ולמרות שהולכים, תראה, אני קודם כל, אני גם אם מתעקשים על קבלן מסוים, אני ניגש לראות את העבודה שלו בשטח. אני רוצה לראות מקומות שהוא עבד בהם. לפעמים יש כאלה שאולי התחילו והם נותנים את כל כולם איזה. זה לא משהו שלא יכול לקרות. האמת שקבלנים הכי הכי זולים, בסופו של דבר זה חוזר אליי בסיבוב. כי הוא לא לקח לעצמו מספיק זה, היה חסר לו עבודה, ואז באותה נקודת זמן לא היה לו מה לעשות עם הפועלים, הוא לקח את העבודה בכל מחיר, מתחיל להתגלגל, נכנסת לו עוד עבודה אחרת, ששם פתאום הוא מבין שהוא מרוויח, הוא עוזב את הכל ומפנה את כל האנרגיה לשם. ומה אנחנו עושים באותה נקודת זמן? חבל על הזמן. צריך ממש להבין את אותם בעלי מקצוע, את מי מביאים, כמובן שבמחירים הכי אטרקטיביים, אחרי שעשינו השוואה, כמו שאמרתי מקודם, אם זה קבלן שלד לשם הדוגמה שהוא הקבלן הראשון, אז עושים השוואה ממש לפרטי פרטים, ואז יושבים עם הלקוח ומחליטים מי מהקבלנים אנחנו רוצים. מדרגים אותם לפי הסדר, ההמלצות, כל מה שאנחנו מוצאים לנכון, ואז מחליטים איפה אנחנו לוקחים, ועם חישוב, אתה יודע, ניהול סיכונים. יש מצב שנבחר מישהו שהוא קצת יותר זול מהאחר, אבל אנחנו מבינים איפה אנחנו עומדים. זה כן. לעניין הקבלן שלד. אחרי זה יש את כל שאר בעלי המקצוע. חשמלאי, איתום, אינסטלציה, נכון. אז כל אלה גם אותם צריכים לבחור, וצריך גם איתם להיכנס לרזולוציות. זה אותו תהליך, כמו שעשית מקבלן שלד, רק עם קבלנים אחרים. בדיוק. רק ששם הסכומים הם יותר נמוכים, לכן זה תמיד כדאי עם המלצות, אבל זה לא כמו קבלן שלד, שזה סכום נכבד של הכסף.
פה ההפרשים אמורים להיות עניינים של אלפי שקלים, זה לא פתאום עשרות אלפי שקלים בין קבלן לקבלן, אני מדבר על קבלנים טובים, אוקיי? כן, כמובן שאם אתה משווה תפוח לתפוח, אתה יודע, באותו מפרט. ברור. כי אנשים לא מבינים את המשמעות הזה של המפרט. אתה יודע, הם באים עם תוכנית אדריכלית, והם חושבים, אוקיי, כל הקבלנים מתייחסים לתוכנית, והתוכנית זה מה שיש, אבל הם לא מבינים שיש הרבה תחומים אפורים בתוך התוכנית האדריכלית שלא מתייחסים אליהם. נכון. ופה התפקיד שלך, נכון, זה להשוות בין ההצעות ולראות מי ה... כי יכול להיות שאני מקבל 4 הצעות, ודווקא ההצעה הכי זולה תהיה לי בסוף הכי קרה. וגם קורה.